אז מה קורה כולם? ברוכים באים לעוד סרטון של 101 דרכים להפריד עם בנות דודו שלי, חלק 16. אז כן, בעצם חלק 16 גרסת הסרטים. דרך אגב, סרטי אימה לא נמצאים בתוך הרשימה הזאת, כי אז זה לא יהיה פאקינג פייר. גם יש סרטי אימה שיכולים להפחיד אותי. אז כן, אני מדבר על סרטים לילדים, כן, זה, יש סרטים לילדים שיכולים להפחיד אותם. אז כן, בואו נתחיל. אז בעצם, לסרט ילדים הראשון שיכול להפחיד אותם, זה מגה מוח. עכשיו, אם אתם שואלים למה מגה מוח, עכשיו, יש לי שתי סיבות. אחד, הקטע הוא בו שיש שלד שעף באוויר ונוחת על מגה מוח, ושתיים, כאילו, השלד של מטרומן, למרות שזה לא באמת מטרומן. כן, דרך אגב, ספוילרים, הזרת ספוילר. אז כן, והסיבה הבאה זה בעצם הקטע הוא שבו רואים את זה, את משרתיון סוג של מת, למרות שהוא חי, לא יודע, כאילו, הסרט הזה מאוד הזוי. ולסרט הבא שיכול להפחיד אותם, לדעתי, זה... זוכרת את הסרט ההוא? כאילו, לא זוכרת את השם של הסרט ההוא שהיה זה, איזה ילד אחד שנכנס מתחת לבית שלו, והיה שם מלא יצורים קטנים כאלה. אז כן, הסרט הזה, כאלה קטן, הפחיד לי את הצורה, כאילו, דרך אגב, איך מצאתי את הסרט הזה? אני היה בוקדם מאוד בבוקר, ואבא שלי תמיד אהב לראות את הסרטים שלו בתוכנות, בתוכנות של האקרים. כאילו, שום סרט שם לא היה באמת חוקי, ואני, ילד קטן, שם סרט אחד, אני רואה גולגולת, ואמרתי, או פאק, זה הולך להיות מפחיד. למרות שלא, מסתבר שכמה שנים אחרי זה, גילתי שאותה גולגולת, זה הגולגול של ג'קס, ומישהו לא יודע מה זה, זה די מצחיק. כאילו, זה... בוא נעשה, זה אנשים בני 20 שהולכים מכות אחד עם השני וכמעט מתים בערך. עקב, יש שם עוד מלא טריקים מפגרים. אז ואז עברתי לסרט הבא, שזה ארתור והמיני מונים. עכשיו, בסצנה הראשונה זה פאקינג ג'אמפ סקייר, זה כאילו כזה, לא, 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 כאילו, מה... מסתבר שזה האמא צועקת על הילד, אבל בגלל הפאקינג ג'אמפ סקייר לדעתי, זה יכול להפחיד אותם. אז כן, ולסרט הבא, אני לא יודע אם זה בדיוק סרט, אבל אני אוהב לראות את זה כאחד. זה, זוכרים את הסרטון באורך 40 דקות ההוא על אנימציה של פנאף? אז כן, זה הסרט שאני מדבר עליו. אז כן, יש שם... בסצנה הראשונה, ליטרלי, טוי צ'יקה, או צ'יקה, לא יודע, אחד מהם, לוקחת חרב, מצ'טה, ופרקת למנגל את הצורה. כן, מאוד ידידותי למשפחה. אז כן, זה... כן, ויש שם גם את ספרינט טראפ שמוחק את הזיכרונות של פוקס, זה גם יכול מפריד. אוי, לא, שלא יבוא ארנב ירוק ומחק לי את הזיכרונות. כן, ויש את הקטע הוא ש... פרדי יורג את גולדן פרדי. לא משנה, יש שם הרבה דברים פרדים. אני לא יודע אם זה בדיוק סרט, אני רואה את זה כאחד, אז כן. ולסרט ה... נראה לי... הסרט הרביעי, זה... הסרט של סוניק, כן. עכשיו, אני לא מדבר על שתיים, אני מדבר על הסרט המקורי, ואם אתם שואלים למה, זה בגלל הסצנה הראשונה שמפרקים לינשוף הזה את הצורה. דרך אגב, שום דבר מזה לא קנון, אוקיי? ההורים, אין לסוניק באמת הורים, הוא תוצר של הטבע כדי להביס של הטבע ושל הקאוס אמרלדס, כדי להביס את
דוקטור איגמין. כן. אז בעצם כן. ושבט איקידנה זה שבט שנקחה לפני אלפי שנים. אז ברורה, כאילו, שום דבר בסצנה היא לא באמת היה קנון. ולסרט הבא, והסרט האהוב עליי מהרשימה הזאת, הספיישל שהיה שבוע שעבר לשבוע לערוץ. אז כן, לדעתי זה יכול להפחיד אותם. למה? לא יודע. כי יש שם את הקטע עם הטירה עם הדם והזה, ואני מקלל כמו משוגע בריאקשן, למרות שאני תמיד עושה את זה. אז כן, לייק, סאב, המילה הסודית של היום היא ננה בננה, ונתראה בפרק הבא.